צהריים טובים לכולם. היום אנחנו בתוכנית חדשה של יזמות חברתית. היום אני אראיין את דוד אברמוב, פעיל חברתי, פועל בארגון שנקרא כמוך. בבקשה דוד, בוא תספר על עצמך. שלום לצופים ושלום לך יקי. שלום. אני מכיר אותך כיקי, יעקב. ואני קודם כל, אני מאוד שמח להתראיין בערוץ הטלוויזיה של התנועה, שאני מאוד מזדהה עם העשייה שלה. מגיל 8 אני חונכתי על ידי, קודם כל סבא שלי על שמו נקראתי, דוד חסון. חונכתי על הערך של ואהבת לרעך כמוך. וזה בעצם עשה לי את השינוי בחיים. רבי עקיבא אמר שואהבת לרעך כמוך זה כל התורה על רגל אחת, אבל גם צריך לעשות צא ולמד. ואני אמנם עושה צא ולמד כל הזמן. בוא תספר קצת, עכשיו, לפני שאתה מספר לארגון, בוא תספר קצת על עצמך, מי אתה, מה אתה, עכשיו, מה אתה עושה ביום יום, איפה הגעת? אני נולדתי בישראל, בתל אביב. ההורים שלי הם יוצאי בולגריה, ו... אני, השפות שאני יודע, זה גם בולגרית, מהבית. מה עשית בחיים? אני עשיתי, עבדתי מרבית השנים, 40 שנות ניסיון בביקורת פיננסית, טיפולית, מערכות מידע ממוחשבות, ייעוץ למנכ"לים, ייעוץ לוועדות הביקורת של הדירקטוריון. אני לקחתי את המקצוע הזה לאידיאל שלו, שזה ביקורת בונה. וכתוצאה מכך, הגעתי למצב שכשהייתי עושה ביקורת בכל מקום, הייתי מקצץ את התהליך ואת המשאבים למחצית, בגלל שהייתה לי שיטה, הייתי בא למבוקר הראשי, והייתי אומר לו, תשמע, קיבלתי תקציב של 3 חודשים, אם אתה רוצה שאני אהיה פה שבועיים, תעשה דוח ביקורת על עצמך, תיקח את דוח הביקורת של שנה קודמת, ותעדכן אותו לפי המצב בפועל. כמובן שאני עורך לרגע, רואה כל פגע, ואני אבדוק מה נכון ומה לא נכון. אתה רואה חשבון? לא, אני למדתי... מה ההשכלה שלך? אני למדתי באוניברסיטת תל אביב, BA במדעי החברה, סוציולוגיה, אנתרופולוגיה וחטיבה פסיכולוגיה. עכשיו, להבדיל מכל רואה חשבון וכל כלכלן, הם לא למדו מה זה אובייקטיביות. מי שלומד אנתרופולוגיה יודע מה זה אובייקטיביות. אז בוא תסביר לי רגע לצופים שרואים אותנו כרגע, אתה מתעסק בעניינים כלכליים. לאו דווקא, תפעוליים גם, מערכתיים. כן, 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 אבל שאתה נותן היום עצות, נכון. ואתה, יש חברה שמגלגלת X מיליון שקל. נכון. ואתה בא לעזר לאותה חברה שאמורה לשלם לך. כן. ואתה אמור לחסוך להם כסף. כן. וברגע שאתה אמור לחסוך להם כסף, העצות שאתה אמור לתת להם, נכון. הם חלק מהעצות הכלכליות. אז כדי להבין את זה, אתה צריך להבין מה זה מקצוע של מבקר. מבקר הוא צלם, שהוא מצלם את תמונת המצב, ואני באבונותיי גם מנתח מערכות, זה בדיוק אותו דבר, מצלם תמונת מצב, מערכת קיימת, ונותן המלצות לגבי המערכת העתידית, ולגבי ההמלצות, איך אפשר לייעל, לחסוך בארגון. בוא תן לי איזושהי דוגמה קטנה, הצופים לא כל כך לטעמי. אני אסביר. אם אני לא מבין, אז הצופים לא מבינים, אז בוא תסביר לי. קודם כל, שאתה היית מבקר מערכת מסוימת, הזמין אותך לחברה, נכון. מטעם החברה. קודם כל, הייתי שכיר 11 שנה בבנק דיסקונט. עברתי את כל הרמות, מביקורת של סניף, דרך ביקורת של מחלקות מקצועיות, ביקורת של חברות בנות. אז יש לך קודם כל עניין ידע כלכלי. יש לי ידע בלבצע ביקורת, ללא קשר אם זה פיננסי או תפעולי. התוצר שלי מאפשר לארגון גם לחסוך כסף, גם לייעל שיטות, וגם להתקדם למערכות מידע טובות יותר, ללא פרצות מה שהיה לפני כן, וגם למצוא מעילות, הן על ידי ביקורת שלי, שאני הייתי מלמד את כל המבקרים האחרים שהם תואר שני ורואי חשבון, כי אני, מה לעשות, מצאתי את עצמי בתחום הביקורת עוד שהייתי בצבא. הייתי משק ביטחון שדה בחיל האוויר בתל נוף, ושם אחד הדברים שאתה עושה זה ביקורת יום וביקורת לילה. אוקיי. ואתה צריך, כולם צריכים להבין, ביקורת
זה מצב שאתה מצלם את המצב, את המצב הקיים, ולפי המצב הקיים אתה מוצא פרצות, ליקויים, ונותן המלצות איך לתקן אותם. טוב, זה, את, את התחום הזה של ביקורת בצבא אני מכיר. כן. לצורך העניין, אני מכיר את הביקורות, ביקורות פתע. נכון. הולכים לראות איפה אפשר לחסוך, איפה אפשר לשנות, נכון. זה בסדר, זה אני כן. מכיר. אני יכול... לשתף אותך באדם שעושה את זה עד היום, הוא עושה את זה במילואים, הוא היום בגיל 42, הוא עושה את זה מצוין. יכול להיות שאפילו אתה מכיר אותו, אבל אני רוצה להבין, מי מזמין אותך? אז ככה, כשאתה שכיר, בעצם אתה מקבל הנחיות לפי תוכנית עבודה, שהמבקר הפנימי מקבל את האישור עליה מוועדת הביקורת של הדירקטוריון. ומה הוא מבקש? הוא לא מבקש, הוא עושה תוכנית עבודה. שמה? על פי סקר סיכונים גם כן, וקובע... Okay. איזה דברים הוא רוצה בשנה הזו לבדוק, ויש לו גם בלטם. אחר כך יש לו גם רב שנתית, יש לו של 5 שנים. וברגע שהוא רואה שהוא צריך לעשות שינוי בתוכנית העבודה, הוא מבקש אישור מוועדת הביקורת של הדירקטוריון. הוא לא כפוף למנכ״ל, הוא כפוף לוועדת הביקורת של הדירקטוריון. הבנתי, זה מצוין. שם יש גם 2 דח"צים. כן, כן. אבל אני שואל שאלה בסיסית. אתה היום בתור עצמאי מוזמן על ידי חברת איקס. יש לי עסק, באמת אתה צודק, היום יש לי עסק שאני נותן שירותי מיקור חוץ בכל תחומי הביקורת, כולל שטאפים עם רואי חשבון שיכולים לעשות את הביקורת החיצונית, אבל אני לא, אני אישית מתעסק בכל חוץ מביקורת חיצונית. מצוין. אני גם עושה ביקורת לקוח סמוי כשירות לציבור. בכל מקום שאני נמצא, אני מוציא סרטון, או שאני כותב ביקורת לקוח סמוי על רשת אר קפה, ביקורת לקוח סמוי על הוט, על יס, על בזק, על כל דבר, שירות לציבור. אז בוא נשאל, כן. האם חברה X הזמינה אותך היום, כן. וכאשר היא הזמינה אותך, כן. ממה נגזר התקציב? בסדר, משעות, זה על בסיס שעות. אוקיי, מצוין. שעות ומשימות. ומשימות. נכון. אז בוא ניקח, תן לי איזה, הייתי, קודם כל יש לי ניסיון רחב בכל תחומי המוסדות הקיימים במדינת ישראל. בנקאות, חברת, הייתי סגן המבקר של קבוצת אפריקה ישראל, שזה הייתי מבקר פנימי של מחוז תל אביב ומחוז הדרום של מינהל מקרקעי ישראל. זאת אומרת שאתה רואה שהידע שלי בנדלן מיד הוביל אותי להיות סגן המבקר של קבוצת אפריקה ישראל. עכשיו, הייתי בתור יועץ חיצוני של חברת כפוף לחברת קומסק, שהיא הייתה בשעתו מספר אחת בנושא של הבטחת מידע. אני הקמתי את המחלקה של ביקורת מערכות מידע ממוחשבות, וגם את המחלקה של ביטחון. זאת okay. אומרת, ביטחון זה בגלל שיש לי את הידע מהצבא. אבל מה שחשוב הוא, שבכל התחומים, בכל האינסטנציות, ביקורת זה אותו דבר. תמיד זה לקחת את העיקר ולא לקחת את התפל, לקחת תקציב שעות ולעבוד איתו, ואם אתה מגלה מעילות על אחת כמה וכמה שאתה צריך לחפור עוד, אז אתה מקבל עוד תקציב, והמעילות זה אחד הדברים הייחודיים שלי, היות ואני גם עברתי הכשרה, במכון פוליגרף, עברתי הכשרה בגרפולוגיה, ולקחתי את כל הדברים האלה, כל הניסיון המצטבר, ואני מוביל אותו לכל מוסד שאני עושה ביקורת עליו. לדוגמה, בוא ניקח את הלשכה לסטטיסטיקה. כשאני הייתי בקומסק, הלשכה לסטטיסטיקה, קצין הביטחון הזמין אותנו, ואני לא יודע מה החיים שלי. אז באתי לשם, ביקשתי לראות את כל המערך, את כל המערך של... של התפעולי של הלשכה, והתחלתי למצוא פרצות, התחלתי למצוא מקומות שמאגר המידע יכול להיות פרוץ ולשנות את כל הנושא. אתה יודע מה זה? אם הלשכה לסטטיסטיקה טועה, איזה נזק יכול להיגרם? ונזק מערכתי מאוד גדול. ותגיד לי, נכנסת ללשכה המרכזית לסטטיסטיקה שמסונפת למשרד ראש הממשלה. כן. איך אתה מקבל אישור? זה חברת קומסק קיבלה אישור. אוקיי, חברת אני הייתי שייך, עובד של חברת קומסק, יועץ בכיר לחברת קומסק. ואותה חברה מקבלת, הרי האישור הוא לא... אותי מכרז.
הם מקבלים מכרז. מקבלים מכרז, כן. אבל אותך בודקים כאילו מבחינה ביטחונית, אם אתה מתאים. אין בעיה. יש לי סיווג ביטחוני גבוה ביותר, בגלל שאני יש ביטחון שדה. זה לא הבעיה של הביטחון. הבעיה היא הניסיון. לא, הבעיה היא שאולי, אולי הידע שיחשף בפניך על הכשלים. לא, אתה חותם על שמירה הצהרה לשמירת סודיות. לא, בסדר. אתה יודע, מערכות כאלה לא כל כך אוהבות שמבקרים אותם. לא, לא, לא. אתה לא מבין כמה הם אהבו, ומיד ביקשו עוד עבודות, ואמרנו, אנחנו, אין לנו זמן, יש לנו לוח זמנים עם כל מיני מוסדות אחרים, ואתה לא יודע איזה קומפלימנטים אני קיבלתי. טוב, אז בוא, אתה... ואני מאוד שמחתי. קודם כל, אני גאה בעבודה שלי. בן אדם, הדבר הכי חשוב לבן אדם זה לעבוד במקצוע שהוא התחביב שלו, וכך אני רואה את הביקורת. בוא תסביר לי מה מביא אותך היום להקים איזשהו ארגון שנקרא כמוך, ומה עושה הארגון הזה, ומה התכלית שלו בסופו של דבר, ואני גם מספר לצופים שאתה מתכוון מדי שבוע להעביר תוכנית שעוסקת בעזרה לקהילה ביזמות חברתית, מה קורה ומה יצא לקהילה ממך? נכון. זה מה שחשוב לי. אני הולך לתת כלים, טיפים. בוא, בבקשה, שוט. אני הולך לתת כלים וטיפים במסגרת תוכנית ייחודית שאין אותה באף מקום היום, שנקראת עשה זאת בעצמך. אוקיי. אני מוותר על ההכנסות שלי שיש לי מאותם דברים, ונותן אותם לציבור הרחב. לדוגמה, הסרת כל מחשבה תורדנית, פוביות, דיכאונית, דיאטות ואפילו סמים קלים על ידי סיפור ייחודי שלי המתלבש על דמיון מודרך. הצופים רוצים דוגמאות. הדוגמים... אני אתן לך. הציבור רוצה דגימה. הציבור רואה בחור נחמד. לא, אני לא עניין של נחמד. אני רציני. אני רציני. לא, בסדר. הוא רואה בחור נחמד שמספר להם כל מיני סיפורים. היום יש עמותות וכל מיני אפליקציות, תתרום לזה, שיחות טלפון. הם רוצים לשמוע ממך. אז אני אתן לך. מה הייחודיות שלך? אני אתן לך. קודם כל, הייחודיות שלי זה המחקר הגדול ביותר שעשיתי על כל העניין של פילנטרופיה והתנדבות ותרומה לקהילה. בכל העולם. אוקיי. אחרי שעשיתי את המחקר, ואחרי שבדקתי את כל הדברים השליליים שקיימים באינטרנט, הפכתי אותם ויצרתי תנועת כמוך. לפני תנועת כמוך הייתה עמותת כמוך. מה זה תנועת כמוך? תן לי להסביר. עמותת כמוך נועדה לסייע לאוכלוסיות מצוקה בישראל. שאלו אותי, למה אתה עושה עמותה? אתה לא רוצה כסף. אמרתי, אני רוצה להיות מפוקח על ידי רשם העמותות, כי אני יש ביקורת. ברגע שאני אהיה מפוקח, אנשים יראו ש... אין אצלי שום דבר שאני לוקח לכיסי, זה הייתה עמותה. במשך 12 שנה, אני קיבלתי רק 2,800 חברים לעמותה. שאלתי את החברים הקרובים שלי, למה אתם לא מצטרפים? אמרו לי, אתה השם. אתה אמרת שב-2018 אתה מתחיל מהלך של שלום עולמי. תכף אני אסביר את זה, זה קשור לעמותת גיפוריו. ולכן, ייכנס מישהו אחר במקומך, יתחיל לקחת תקציבים מהממשלה, יהיה לו משרד, יהיה לו רכב, אנחנו לא רוצים להיות חלק מזה. אז אמרתי, מה עליי לעשות? אמרו, פשוט, תסגור את העמותה. תקים תנועה. תנועת כמוך הוקמה לפני 3-4 שנים. תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה. התנועה הזאת קפצה מ-2,800, היום הגיע כבר מעל 11,000 מתנדבים, הרבה מאוד במתן בסתר. הדתיים עוד לא הגיעו, תאר לך שיהיה לי גם דתיים. המטרה שלי שבעזרת תנועת כמוך להגיע למקום ראשון בעולם בשיעור ההתנדבות, כיום ישראל נחשבת 17%, לא סופרים, לעומת 25% בארצות הברית. למה בארצות הברית 25? כי כל בן אדם רביעי מתנדב לפחות בבית הספר שם. בוא, אני חייב להפסיק אותך שנייה. בוא תסביר לי, אתה אומר שיש עמותה, תנועה, מבחינתי זה היינוח. אבל... זה לא היינו, זה חשוב לדעת. רק שנייה, מבחינתי. בסדר, אוקיי. אתה יודע, יש לי את ה... לא, אני אומר לצופים, צריך לראות שיש... בסדר גמור, יכול להיות. עכשיו, בוא נשאל שאלה. כן. קצת כסף, מה שנקרא. כמה כסף הצליחה, רק שנייה, הצליחה, אם הצליחה, להכניס אותה עמותה, או לחילופין, אם היא לא הכניסה כסף, האם אותם מתנדבים... מה הם הצליחו לעשות בשטח? זה מה שמעניין אותנו. בוא נתחיל עם התנועה. תנועת כמוך
זה רק מתנדבים, אוקיי? 11,000 המתנדבים מתפלגים. כשאתה נכנס לאתר של כמוך.org, יש לך קישור לדף הפייסבוק של תנועת כמוך, ושם יש מגוון רחב ביותר של פורומים. פורום מתנדבים המתפללים לבריאותם של חולים, פורום מתנדבים למען ניצולי שואה, פורום מתנדבים למען אנשים עם צרכים מיוחדים, פורום מתנדבים למען משפחות שכולות, פורום מתנדבים וכולי וכולי וכולי. כל אחד, זה כמו סיר ומכסה, כל אחד מוצא את הקבוצה אליה הוא מתחבר, ולאחר שהוא מתחבר אליה, הוא יושב שם. אם הסמנכ״ל, ואני זקוק לסמנכ״לים, אני פונה לציבור, בואו תהיו סמנכ״לים בהתנדבות, היות ואני זקוק לסמנכ״לים, אני יכול לעשות כל דבר, אבל אני לא יכול לעשות הכל לבד. וברגע שיש את יושבי ראש פורום, הם מביאים אל תוך הפורום שלהם את כל מי שהם מכירים, ואלה שבאו לבד, הם מתחילים לתת משימות. למשל, בוא ניקח את ניצולי השואה. ניצולי השואה, דבר ראשון... תעצור רק שנייה. כן. אני רוצה להפנות אותך. נכנסתי כרגע לדף הפייסבוק שלכם. כן. תיכנס להודות. רק אה, בסדר. סליחה. השאלה שאני שואל... כן. כתוב לי, אני בדרך כלל אוהב לראות, ואתה יודע, לא מקבלים את הדברים שמובן מאליו. אתה לא יכול להראות את זה לצופים. אני יכול להראות, אבל אני עוד לא רוצה להראות. בסדר. כתוב פה, תרומה מהותית לאוכלוסיות מצוקה בישראל. נכון. תסביר לי מה זה. אז אני אסביר. כל בן אדם במדינת ישראל נמצא במצוקה בחייו, מתישהו. אפילו אם הוא טייקון, שהוא חולה ולא באו אליו לעשות מצוות ביקור חולים, בכוונה לקחתי את זה קיצוני, הוא במצוקה. ואם תיקח מישהו אחר, לא מצוקה כלכלית, הוא במצוקה חברתית, התנקרו לו בעבודה. לא נמצאים איתו בקשר אנשים בעבודה. הוא חייב לקבל ייעוץ איך לסדר את המיתוק שלו בתוך הארגון. כידוע לך, בארגונים שונים, המחלקות השונות, מנהלי מחלקות, עובדים, מתחרים כל הזמן על מקום העבודה שלהם מול אחרים. בתנועת כמוך, אתה מקבל ייעוץ, אתה מקבל תמיכה בכל תחום בחייך. וזה מה שיפה בתנועת כמוך. תנועת כמוך, הקמתי אותה, את האתר האינטרנט שלה, בדף הפייסבוק, הקמתי על הבסיס של ההפך מכל הדברים השליליים. אין פה שיימינג, אין פה פייק ניוז, אין פה טרוריזם, אין פה אלימות. יש פה דבר טהור, וכל אחד מוצא כמו סיר ומכסה, מוצא בתוך. אתה רואה כל אחד, תיכנס רגע למעלה, למעלה, למעלה. כל אחד מוצא, כל אחד מוצא, פה, אתה רואה? מולך, מולך. לא, תוריד את העכבר. תוריד את העכבר, כל אחד מוצא במה להתנדב. לא, כתוב, כל אחד מוצא, תלחץ עליו. כל אחד מוצא, ואז אתה מקבל... זה בטוויטר. לא, אתה מקבל קישור לדף הניווט, ושם אתה בוחר את מה שמעניין אותך. כנס לדף הניווט, דף הניווט, קישור לדף הניווט, כן, תלחץ, יפה. מה קיבלת? דף הניווט של תנועת כמוך. שם אתה בוחר את הפורום אליו אתה רוצה להצטרף. הצטרפת, אתה יכול גם להצטרף לכמה פורומים. הצטרפת, אתה יכול להתחיל לעשות את כל מה שאתה רוצה לעשות, לא מה רוצים ממך. זה מה שיפה פה. וברגע שאתה עושה את זה, אתה מתחיל לחוש את הווירוס החיובי. מה זה וירוס חיובי? כאשר אתה נדבק במשהו שעושה לך טוב. ברגע שזה עושה לך טוב, אז אתה כבר מנחיל את זה הלאה. היופי בתנועת כמוך, שכל אחד יכול למצוא את השטח שבו הוא רוצה להתנדב, כמה להתנדב. תיקח לדוגמה את הפורום שיש בו הכי הרבה, משהו כמו 3,000, אם אני לא טועה, פורום מתנדבים המתפללים לבריאותם של חולים. דקה בשנה ששווה 10,000 שעות, ואני אדגים את זה עליי. התגלו אצלי פוליפים סרטניים במעי הגס. אמרו לי בחודש מאי שקרתו לי והפכתי להיות משתלה כמו אבא שלי. אבא שלי היה לו גם. אז תבוא בדצמבר ונחתוך.
רשמתי את השם שלי בפורום. עשו לייקים, צ'רקסים, בדואים, מוסלמים, נוצרים, יהודים, אתאיסטים. לייקים, התפללו כל אחד בדרכו, באתי בדצמבר, נאדה. מה זה אומר? זה אומר שההתנדבות שלך שלה להתפלל של הדקה בשנה, גרמה לחיים למישהו אחר, ואתה יכול גם להגיד יותר מכך בצורה גשמית, שבעצם כוחה של תפילה. זאת אומרת, יש כאלה שאומרים שזה סוג של קרמה. אני לא יודע מה, עובדה שבדצמבר אני המשכתי להיות במעקב של מכון הגסטרו, כי אסור לך לברוח מהמדע. אבל העצם המצב הזה, אתה יודע כמה פעמים רשמתי את השם של אמא שלי שם? שהיא הייתה בסכנת חיים, היא היום ב-95 שתזכה לחיים ארוכים. אתה יודע מה, אתה לא מבין כמה פעמים הצילו אותה התפילות. אתה לא מבין, זה מדהים. פשוט מדהים. אז אני אומר לכם, רבותיי, כל מי שבבית, לרשום תנועת כמוך בפייסבוק, משם להגיע לדף הניווט, ופשוט להצטרף. אני מבקש מכם שאנחנו נוביל בעולם בשיעור ההתנדבות, וזה קל, מ-17 לעבור את ה-25. כמה, הסתכלתי קצת בדף הפייסבוק, כל ההתנדבויות, כל אחד יכול לבחור לו תחום שהוא מתנדב. נכון. זה מאוד יפה. לאחרונה ראיתי, אתה יודע, כל מיני פורומים של התנדבויות, של, אתה יודע, עזרה במישהו שנתקע בדרך, אני יודע, עם רכבים, כל מיני דברים כאלה. נכון, זה טוב, זה בסדר, גמור. זה מצוין. ומה שאני מנסה להבין ממך, כן. האם יש נתונים מסוימים על שיעור ההתנדבות בכל תחום? אז זה מה שמעניין אותי. אז אני אגיד לך. ואני אסביר גם למה. כי מבחינתי, מעניין אותי משהו מאוד חשוב. אני רוצה לבדוק מה משפיע על הציבור. אני אסביר. דקה. כן, סליחה. ואני חושב שכדאי, אמנם פלטפורמה מאוד יפה, אבל אני רוצה שיהיה לי לפחות, או לציבור, אפשרות לראות איך זה מתקדם, כי ברגע שרואים שיש, אני אתן לך דוגמה, התחילו, אתה יודע, בעזרה אחד לשני, סיפרתי לך על מי שנתקע עם הרכב, והיום אתה יודע, אתה יכול לחכות שעתיים ושלוש באמצע הכביש, וזה יכול להוות סיכון. נכון. ואני אמנם לא מתנדב במקום הזה, אבל כאשר אני רואה מישהו שנתקע, בצורה מאוד וולונטרית, אני יכול להגיד לך, נתקעתי באמצע כביש הערבה, אז יש נתונים על זה. ומישהו, לא, רק שנייה, ומישהו נתקע. באותו, עד שיתנו לו עזרה, כן. מישהו שהוא לא מהציבור, כן. זה יכול לקחת, ארבע לא, אבל זה הטוב שבכך. כן. כאשר הרכב נתקע באמצע עליות של קסטל? לא, בדרך מאילת, יש לך את עליות של סדום. כן, מאוד מסוכן. אתה מגיע לכיוון, מאוד מאוד מסוכן. נכון. אחרי הסיבוב, רכב נעמד, באמצע. זאת אומרת, יכול לבוא אוטובוס מאחורה. כן. יכול לבוא רכב מקדימה. אני לתומי חשבתי שתאונת דרכים מאוד קטלנית. אוי, בבוי. לא, ממש מרחוק, לא הבנתי. עומדים, אנשים עומד. בצד, והכל עומד. והדבר הראשון שעשיתי, כן. זה לא לעמוד באותו רגע. לקחתי 50 מטר הצידה, עמדתי כן. בצד. והלכת לעזור להם? יצאתי לבדוק. וראיתי שהכל כזה, אתה יודע, אף אחד לא יודע מה לעשות. כן. כי אפשר לעזור את הרכב. כן. ואז אני יכול להגיד לך שאם היו מחכים למשטרה או כן. לכל גורם שיעזור, זה היה לוקח שעות. אז אתה יודע מה? הדבר הראשון שעשיתי, אני לא שוטר, קודם כל עצרתי את התנועה. קודם כל, אוטובוסים, כן, כביש כן. סוען. והדבר השני, ראיתי מה אני יכול לעזור, ומשכתי תאונה. את הרכב עם הרכב שלי, אם יש לי ואפגרה, קודם כל עציתי אותו החוצה. יפה. מה שאני מנסה להגיד, שזה לא צריך להיות ארגון, אבל היום הטרנד הוא גם בעולם, שאנשים רואים שאנשים הם מתנדבים, הם רואים שזה באמת עוזר, נכון. ומחר בבוקר הם ייתקעו, נכון. ואני מבטיח לך שמחר בבוקר, שמישהו ייתקע הם יעזרו, אתה יודע מה, גם אם יעצרו שנייה והתקשרו למישהו, נכון, נכון, טוב יותר, נכון. זה החברתי. זה נקרא נתינה ללא תנאי. נכון. אבל תן לי לעצור אותך כי אתה הלכת. ואני רוצה לראות נתונים. אבל, אז זה הטעות שלך. אני למה? אסביר לך למה זה דור. אם הייתי עמותה, הייתי אמור לקבל תקציבים, הייתי מחויב לתת נתונים לציבור. תן לי שנייה. היות ואני תנועה, והדגל שלי הוא מתן בסתר,
אני לא יכול לתת לך שום נתון, כי יש לי המונים שנותנים במתן בסתר. ואם אני אדפוק את זה, ואני אחייב כל אחד לדווח לי מה שהוא עשה, אני בעצם פגעתי בעצמי. אני יכול להגיד לך שאני פעם ראשונה שומע על הארגון הזה. בסדר, רגע, שלוקח זמן. רגע, יכול להיות. זה בסדר. נכון, אין לי תקציבים. אין לי תקציבים של פרסום. אני לא מנסה לפרסם. אני חושב שהפלטפורמה הזאת יכולה להוות פרסום לציבור, שיש פה אנשים שבכל תחום, אני לא מדבר על תחום הרכב. איזה פלטפורמה? על איזה פלטפורמה אתה מדבר? של הפייסבוק, אינסטגרם, מה שאתה אומר. אז בגלל זה קפצתי מ-2800 ל-11,000, בגלל שהשתמשתי בפלטפורמה של פייסבוק, באינסטגרם. אבל אני רואה היום... לא באינסטגרם, בטלגרם, בוואטסאפ, בטוויטר. אתה יודע מה הייתי רוצה לראות? כן. הייתי רוצה לראות שכל מי ש... הוא לא חייב, אתה יודע, אפילו לא כולם. לראות יותר... אנשים שקובעים, עזרנו, עשינו, תצטרפו. בשביל זה הקמתי ערוץ טלוויזיה. ערוץ הטלוויזיה שלי ביוטיוב וביימו, לצערי היה לי ערוץ טלוויזיה עם 3,600 סרטונים, שנמחק על ידי יוטיוב בגלל שעשיתי טעות שהכנסתי סרטונים מוואטסאפ, וזה היה פגיעה בזכויות יוצרים. היום אין לי את זה. אבל כל הסרטונים של הווירוס החיובי, שבו אנשים מספרים על מעשה טוב שהם עשו ומה זה עשה להם, שים לב מה הדגש, נעלמו, והיום אני בונה את זה עוד פעם, את הסטורת של זה מחדש. כשאתה תראה את הסרטונים האלה, אז אתה תגיד, אתה יודע, כבר לא מעניין אותי אם יש לך 100,000 או 10,000, נתת לי דוגמאות, וזה הווירוס החיובי. זה מה שמביא. זה מה שאני עושה היום מחדש, לצערי. אני אזמין אותך, לערוץ הטלוויזיה שלי, אוקיי? ואתה תספר על מעשה טוב שעשית ומה זה עשה לך. לא מה זה עשה לאחר. תאמין לי, כשאתה תספר שזה עשה לך טוב, שהלכת ועזרת למישהו, לאנשים, להימנע מתאונה דרכים נוראית, שעזרת למישהו להיחלץ מקושי שהיה לו בכביש הערבה, אילת, לא משנה מה, אתה תהיה הדוגמה למה זה עשה לך טוב, ואתה תהיה הדוגמה לאנשים אחרים להצטרף. אני הולך בכיוון הפוך על הפוך. אני לא אומר מה זה עושה טוב לאחר, כי זה ברור מה הנתרם, מה זה עושה. אני גם מציע שבפינה שתהיה לך פה בערוץ, כן. אתה תוכל לזמן אנשים. נכון. ולספר על, אתה יודע, ראיתי תוכניות, נכון. על מעשה טוב שהם עשו. נכון. כי לפעמים הרגש... מתגבר על קושי. נכון. וברגע שאנשים רואים עזרה, כן. זה עושה אצלהם משהו. אז אני רוצה לספר לך משהו על קושי שיש לי לשכנע אנשים. הייתי בסוכנות של בימבה. בסדר? בנתניה. הבעלים, אני אוהב לדבר עם אנשים, אני לא עושה עסקים בלי לדעת מה הרגש. אני בניגוד למה שלומדים בכלכלה ובמנהל עסקים. אני עושה עסקים קודם כל לפי הרגש. שאלתי את הבעלים, אתה עושה נתינה, תרומה לקהילה? אומר, מה זאת אומרת? בטח, אבל אני לא רוצה לדבר על זה. מותר לי, זה מתן בסתר. אני לא רוצה לדבר. ופה אני מביא אותך לבעיה שיש לי עם רבנים. הרבנים אומרים שעל מתן בסתר לא מדברים. ואני אומר להם, כל הזמן אתם טועים. צריך לחנך את הדור, לא עם הסרגל בחידר, אלא שההורה יגיד לילד שלו, אני עושה מתן בסתר, סוג מתן בסתר, אבל לא למי. ואז יש חינוך. אם היה לי את כל הדתיים, היו פועלים בצורה הזאת, היית את שיעור ההתנדבות במדינת ישראל. לא מצאת איזשהו רב שמוכן, אולי אפילו להגיע אליך לרעיון. לא, אני מוכן. כדי שהוא ישכנע אנשים איתך. אני מוכן ללכת לרב בקצות העולם, אבל רבנים מפחדים ממני. למה? אני אסביר. העוזרים שלהם יודעים שאני מממש את ואהבת לרעך כמוך, ובמפגש עם רב, יהיה קודם כל עד מכל צד, שהעדים יצטרכו לקבוע מי מממש את המשפט, לא מפרש אותו ולא מלמד אותו יותר מהשני. אם הוא עושה יותר ממני, אני צריך לעשות כל מה שהוא רוצה. הוא רוצה שאני אחזור בתשובה, אני אחזור בתשובה. אגב, אני בתשובה.
כי אני לא נוסע בשבת, אני הולך עם ציצית, אני מברך את הברכות, אני עושה קידוש, אני נהנה, אתה לא יודע איזה כיף יש לי בשבת. עונג שבת, אפילו שאני בטלוויזיה, ואפילו שאני באינטרנט, ואפילו שאני מאשר. אבל ממה הוא חושש הרב? שאם אני אשכנע, והוא יודע שאני משכנע, כי השם שלי כבר בכל עולם רבנות, אני, מה נעשות? אני סלב, סלב ידוע, לא בהיבט הזה של בר רפאלי, סלב בהיבט היושר שלי, היושרה שלי, האמינות שלי, הסרגל שלי, הוא יודע שאני אצליח לשכנע שאני עושה יותר ממנו, ואז הוא מפחד שאני אגיד לו, תחזור בשאלה. כי אם אתה לא הצלחת, שאתה דתי, לעשות את ה... לממש את ואהבת לרעך כמוך, כנראה אני צריך להחזיר אותך בשאלה. זה הפחד שלהם. זה מה שאמרו לי העוזרים שלהם. אבל עזוב, זה לא... אני חושב שכל בן אדם באמנותו יחיה. נכון. אמרת דבר מאוד נכון. לא, כי אתה אמרת, איך לא הצלחת לשכנע רבנים? הם מפחדים. קודם כל, אני לא... אני בטוח... אבל לא הגעתי לכולם. אז אני אגלה לך. יכול להיות שלא הגעת לכולם. לא יכול להיות, בטוח שלא הגעת. רגע, דקה, זה בסדר. כן. ואני יכול להגיד לך, ואני אגיד, אני אשמח לנסות. בסדר. אני אף פעם, גם בתחום שאני מתעסק, אני לא נוהג להבטיח הבטחות. לא, זה בסדר. אני רק יודע להבטיח שאני אעשה את המקסימום. רצון טוב יש לך? מספיק לי. אוקיי, עכשיו אני רוצה רק להגיד לך. הרבה מאוד רבנים שאני משוחח איתם, בתחום החברתי, אני עוסק יותר בעניין של מאבק שהרשויות ייתנו כספים, לאיפה שצריך. במקום, אתה מדבר על העזרה הזאת, אז אני חושב שצריכים לעזור במקום להוציא ילד מהבית, אלא לעזור למשפחה, כי נכון. על בסיס כלכלי, במקום 17 אלף שקל לילד, שיתנו את ה-2,000 שקל למשפחה. כן. אבל, אני יכול להגיד לך, ואני אגיד לך יותר מכך, שלהוציא ילד מהבית זה לא יהודי. זה קבוע בהלכה. כן. שיהודי מוציא ילד של יהודי ולא עוזר לו, זה יותר גרוע. כן. ואני בא ואומר... אז מה זה משפחות אומנה? אני לא אפתח את זה. לא, זה הצטלה של... לא, לא, לא נפתח, זה הצטלה של כאילו לטובת הילד. יש לי תוכניות מאוד מאוד... סדורות? סדורות, על הנושא של אומנה, על הרבה מאוד דברים שקורים. לא רציתי להסיט אותך. לא, לא, אני לא רוצה... זהו, אני... לא, לא, אני מתנצל. אני רק אומר שבאומנה, רק שתדע לך שבכל העולם אומנה עדיפה על פנימיות, ובישראל יש 5,000 פנימיות. אבל מה שאני רוצה להגיד לך, בהקשר הרבני, לא רק שזה לא יהודי, ואני יושב עם הרבה מאוד רבנים, כן. והייתי רק לפני כחודש, בדיון, שאני הצגתי עורך דין, על עניין של רפואי, כמו שאתה מתעסק פה בהרבה דברים, ראיתי גם נכון. רבנים אצלך, והייתי... אילו, זה איזשהו רב שעושה מעשה נהדר. זה בסדר, מצוין. עוד לא הגעתי לדבר איתו. אני חושב שתגיע. אנחנו גם ננסה לעזור. הוא מקרב... הוא מקרב את החילוניות לדתיים ולהפוך. אז אני אסביר. הוא אדם מדהים. אז אני אסביר. הרב אברהם ברוך, מפתח תקווה. יכול להיות, אבל אני יכול להגיד לך. הלוואי ויפגש אותי. הוא ייפגש, אין שום סיבה, בין אדם לאדם יכולים להיפגש, אף אחד לא צריך לחשוש מאף אחד. אני עובד על זה. ואני גם לא חובש כיפה ביום יום. בסדר. בן אדם מאמין. אתה יודע שציצית זה, ציצית זו מצווה, כיפה זה לא מצווה, רק לדעתך. נכון, אבל אני רק יכול להגיד לך. כן. לאיפה שלא הגעתי, כן. דיברתי עם גם הרב קוראים כן. לו, אבל הוא הרב. לא רב, אימאמנו ניצחק. בסדר. ושהוא שמע את כל העניין של הרווחה, ואני חושב שזה בעזרה, כן. הרבה מאוד אנשים לא עומדים בלחצים ובאיומים של משרד הרווחה, כן. והם צריכים תמיכה ותמיכה, אתה יודע, תמיכה אפילו לא בכסף. כן. בתמיכה הזאת שאתה עושה. תמיכה רגשית, רגשית. נכון, אוקיי, מצוין. כן. והתקשרו אליי לפני כחודש, אמרו לי, תשמע, אנחנו רוצים שאתה תגיע לבית דין של סנהדרין בירושלים. יפה, מכובד. זה אינסטנציה גבוהה. מאוד גבוהה. אמרתי, אני אין לי בעיה, אני מוכן להיפגש עם כל אדם שיכול לעשות שינוי, כמו שאתה מבקש לעשות. כן, שינוי חברתי, נכון. ודיברנו על משהו... לא דרך פוליטיקה, אני לא נוגע לפוליטיקה. הם לא נוגעים בפוליטיקה, הם לא נוגעים. לא, רציתי להגיד על כמוך. לא, אני אומר, אני אין לי בעיה עם פוליטיקה, אבל... ואני כן מתעסק עם פוליטיקה, אני חושב ששם אפשר לשנות את זה, אבל אני יכול להגיד לך שהלכתי לפגישה, רואים איך שאני מתלבש כמוך, שאני לא חרדי, ונכנסתי לאותו בדין, והתחלנו לדבר על נושא אחד, עניין רפואי של ילד, איך המערכת מזליחה, ודיברנו על העניין, כמו שאת התחלת, פנימיות, הוצאת ילדים והכל. עכשיו שם רב, ב-85, שנחשב לאחד ממובילי
הרבנים, שהוא נשיא ההרכב, ששם יש, אתה יודע, בסנהדרין עד 74 דיינים, וזה לא עניין אותם. כן. אם אני חרדי. לא עניין אם אותם. אם אני חילוני. בסדר, אני מתייחס לגופו של עניין. ואני יכול להגיד לך. כן. וזה מה שאני רוצה להגיד לך, שזה לא משנה מה אתה. הם התייחסו אליי, בסדר. ואני אתייחס להם בגובה העיניים. אני אומר לך שהם עזבו את הנושא השני, ויותר משעה הם הקשיבו. כן. בן אדם מ-85, תאמין לי, אני צריך להסיר את הכובע בפניו. כן. ישב ואמר להם, תפסיקו. כן? תפסיקו, לא מעניין אותי, אני רוצה לשמוע. כי הם אמרו לו, רגע, זה לא העניין. אה. אמר להם, לא, אני רוצה לשמוע. הוא היה... הוא אב בית הדין. אב בית הדין. אבל הוא יושב איתי, לא, הוא לא יושב על הרמפה. ברור, ברור. אנחנו יושבים בשולחן. כן. והוא ישב והקשיב והקשיב ואמר להם, ואמרו לו, רגע, אדוני, אבל אתה יודע, אנחנו על נושא אחר. איחוד בזמנים. אמר, אני רוצה להקשיב. ומה ששווה אותו, כן. זה רק הדרך והעניין איך לנסות ולעזור, ולא עניין אותו שום סממן חיצוני. ולמה אני אומר לך כי אתה כן. חושש אולי מה העוזרים יגידו. העוזרים לא קובעים כלום. העוזרים... לא, הם שמים לך מחסום. אצליח, אבל זאת אתה. אתה תגיע, יש דרך. כי גם העוזרים... טוב, אני אלמד ממך. גם העוזרים של ראשי הערים חוסמים אותך. בסדר, אני... למה? כי יש שלטון הפקידות. כן, הם רוצים לשמר, כן. הם רוצים לשמור את הכוח ביד שלהם. נכון, נכון. והם לא רוצים שראש העיר, דוגמה, בסדר. ידע את האמת. הרי מה הם מספרים לו? חוסמים. הכל מצוין, אנחנו מדינת אוטופיה, אתה מקבל, הכל פיקס. והשיטה, צריך לטפח את השיטה. אז אני לא מספיק בעל ידע ובעל קשרים בעולם החרדי. אני מאוד אשמח אם אתה תביא אותי אפילו פעם נשמח. אחת לסנהדרין. אנחנו... אפשר? למה? אני אסביר לך למה. ופה אתה תאהב את זה. אני מפתח הרבה אפליקציות. הרבה מאוד. בהודו. אני לא עושה להם עכשיו פרומושן, אבל יש אחת שאני חייב להגיד. גלישה מפוקחת. עד היום, כל החרדים, יש להם טלפון כשר. לא יכולים לגלוש באינטרנט. אוקיי? יש להם בצד טלפון אחר, חלקם. יש כשר או רימון. זה נקרא או כשר או בבית רימון. זה נקרא מסנן תכנים. אז אני פיתחתי עכשיו גלישה מפוקחת, שהרבנים יקבעו איפה אפשר להיכנס. ולמי הצעת את זה? לא, עוד לא הלכתי להיפגש, אני מחכה להיפגש עם רבנים. אם אתה תביא אותי, לדוגמה, לקבוצת הסנהדרין הזאת, והם יקבעו, אני רוצה שלא ייכנסו לוויקיפדיה. מתי אנחנו יכולים לראות את האפליקציה? למה אתם לא יודעים? יש לי אותה, כי אני לא העליתי אותה לאוויר, היות, ועדיין לא קיבלתי את החסימות שאני צריך לשים. עכשיו, לעומת זאת, יש לי אותה אפליקציה לציבור הרחב, שכל הורה יקבע, דרך אגב, רק לאנדרואיד בשלב זה, שזה 80% מהטלפונים, זה אנדרואיד. אני אומר לך, כן, יכול כן להיות, מומחה. אין לי שום לא, בעיה. לא, אני מומחה בנו. עכשיו, כל גלישה על ידי הילדים שלהם, כמה שעות גלישה הם יגלשו, ובמיוחד כמה שעות גלישה יגלשו במשחקי הרשת, שזאת המכה הגדולה היום בעולם כולו. כי ילדים עסוקים במשחקי הרשת, לא אוכלים, לא שותים, לא מסתכלים. למה האפליקציה הזאת היא לא עלתה לאוויר, נגיד בעולם? נגיד שבישראל לא, למה בעולם לא? קודם כל, יש כל מיני סוגים. כל מיני. אני מאמין, אני מאמין שיש עוד. אבל שלי, היות ואני הולך עכשיו, שכרתי חברת פרומושן, קידום, שהיא תקבל 10% מכל הרווחים שלי, מכל הפרויקטים, וכשהיא תפיץ גם את גיפריו, גם את תנועת כמוך, תנועת כמוך ביקשתי הפצה רק לישראל, לכל העולם, כולם יכירו אותה שיש אפליקציה כזאת. המנוי משלם, החרדי משלם $3 בחודש, לא חילוני, כל משפחה שמשתמשת באפליקציה שגוזרת את השעות גלישה, כי בראשונה אין בעיה של שעות גלישה. רק איפה? השני ישלם $4 דמי מנוי לחודש. עכשיו, חודש ראשון, ניסיון. עכשיו יבואו הרבנים, יגידו, כמו שאמרת, תביא לי את האפליקציה. אני אתן להם את האפליקציה, תתחילו לגלוש. אבל המחיר הוא יקר, אתה יודע למה? למה? תגלה לך משהו. תסביר. היום, חבילה חרדית
משלמת. כמה? כ-15 שקלים בחודש. ראיתי פרסום מהשבוע. על מה? על מה הם מקבלים שם? רק שנייה. כן, לא, לא. לא, אני אתן לך כמה נתונים, כי אני קצת עוקב. אתה כלכליסט, כל הדברים, גם אני עוקב. היום על חבילת אינטרנט, גלישה פלוס, פלוס, טלפון, הם משלמים היום כ-15 שקלים. לא רק שכך, היום יש אפילו חברה נוספת שפרסמה ב-14 שקלים או 4... רגע, דקה. לא, אני רק רוצה להבין, אסביר. יש שם, אין שם חסימה? לא. הם משלמים היום כ-14 או 14.99, זה גם 15 שקלים, להתחבר לקו טלפון פלוס אינטרנט. מה שאני שואל, זו שאלה כזאת. איך אתה עובר את המחסום הזה? הרי משפחה חרדית, יש לה מספר ילדים, ואם כבר יש טלפון, הם לא, הרי לא ישלמו רק על האפליקציה, כמו שאתה אומר, $3. $3, אם אנחנו מסתכלים, זה כמעט 12 שקלים. 12 שקלים. אבל הם רוצים חסימה. הם רוצים לקבל אישור מהרב. הם רוצים לקבל את החסימה, אתה יודע מאיפה? מאיפה? מהחברה. מאיזה חברה? אז אני אסביר. החברות תקשורת, הם סלקום, פלאפון. אני לא רוצה לעשות להם פרסומות. לא, סתם. חברות התקשורת, יש היום חברות וירטואליות וחברות רגילות, הם אלה שעושות החבילות. כן. ובסופו של דבר, אם הן רוצות לעשות אפילו טלפון, שבזמנו היו מעקרים את המצלמה אפילו, אם אתה לא יודע, במצלמות באייפונים, כדי שלא יהיה, או כל מיני פעולות כאלה שיתאימו, העיקר לשוק החרדי. אני חושב, אני לא יודע, אני לא מכיר את העלויות, אבל למה לנסות כרגע בדרך הזאת, אם לא, קודם כל, נכון שכל חברה תקשורת צריכה לקבל אישור של רבנים, יחד עם זאת, כל החברות תקשורת היום עובדות לפי פיקס. מה זה פיקס? סתם דוגמה, חברת איקס כרגע לקחה מסלקום, הרי התשתית היא תשתית עובדת ואין עליה יותר כסף, והיא קבעה שהיא משלמת בחודש, לא משנה כמה מינויים יש לה, היא משלמת נגיד מחיר איקס. אני חושב שאם אתה רוצה לקדם את זה בצורה הרבה יותר מסיבית, אתה צריך לפנות לאותה חברת תקשורת, ובמקביל זה לא סותר, אפשר לחבר אותך איך אומרים, לרבנים המשפיעים. הרבנים המשפיעים זה הרב חיים קניאבסקי, הרב ניסים קרלי, שיש לו בית דין בעצמו בבני ברק. אלה אותם, היה בזמנו הרב שחזן, אלה הגורמים שיכולים באמת להשפיע ולעזור לך, אחד, לקדם את הרעיון שלהם, מצד שני, לקבל הכשר מהם, כדי לפנות לחברות התקשורת האחרות. אבל למה אני צריך את חברת התקשורת? אני אסביר. אני אסביר. כחברת התקשורת, כן. ברגע שהיא תמכור קו לחרדי, זה יהיה בילד אין. עם האפליקציה שלי? עם האפליקציה שלך. ובגלל... אם זה מה שירצו הרבנים, אני יכול לעשות את זה. לא, אבל, אבל, זה מה שהם ירצו, ואני יכול להגיד לך שככה היום, עולם התקשורת, פעם היית לפי מנוי והיית יכול לתת אחוזים. היום חברות התקשורת, יש מלחמה מאוד מאוד קשה, חשבו שהמחירים יעלו ופתאום הם נוחתים. כן. המחיר האחרון זה 14 שקל מלפני שבוע, אני לא אגיד את השם החברה שזה. לא משנה, כן. אבל, לא לתת להם פרסום מחינם, אבל, ששאלו איך יכול להיות שאתם לא מפסידים? שאלו אותם. כן. אז מה הם אמרו להם? אז הם אמרו שהם לא יכולים להפסיד. מכל מחיר מרוויחים. למה? למה? כי הם מתחייבים לאותה חברת תקשורת, תשלום פיקס לאורך השנה, נגיד 10 מיליון שקל. מי מתחייב? המפעיל הווירטואלי. המפעיל. הווירטואלי. כן. יש מפעיל רגיל, כמו החברות הגדולות, והם מוכרים לפי מה שמשרד תקשורת קבע, למפעיל וירטואלי. זאת אומרת, אתה היום יכול להיות מפעיל וירטואלי, לעניין אבל להיכנס להיות. לא, לא אתה באופן אישי. כן, אתה יכול להיות, לקנות זמן, לא לפי קווים בכלל. ואז אתה יכול למכור את זה, סתם דוגמה, ב10 שקלים. אם אתה מצליח את אותו כוח אדם שמוכר את הקווים להפעיל, ויש לך רווח מינימלי, מעבר לזה שיש רווחים אחרים ממספרים שהם נותנים ומעבירים. סליחה. אני לא רוצה להצטייר בעיני הצופים שאני מנצל כרגע את הרעיון. לא, אתה מנצל רעיון מעולה. לא. כי הרעיון הזה, אתה אומר, לא, אבל אתה אומר שבכספים האלו, אתה מעביר אותם ליזמות חברתית, נכון? אני מעשר מכל ההכנסות שלי. או, מצוין. מכל ההכנסות שלי יש מעשר, זה לא רלוונטי לזה. אבל זה לא מובן מאליו, זה רלוונטי, כן זה רלוונטי, כי נכנסנו איזושהי נישה, שנגיד,
שמחר בבוקר מה שאתה טוען לעניין של החרדים, מחר בבוקר יהיה לך איזשהו משהו שיכול לעזור לאותם אנשים שאתה... לגיפריו, לעמותת גיפריו שעוד לא דיברנו עליה. רגע, אנחנו נדבר עליה. ובסופו של דבר, הרי בסופו של דבר, הציבור יהיה נזכר מזה, כי אם הוא יקבל מעשר... קודם כל אני פתוח להצעות. אני חושב שלא נבלבל כרגע את ה... לא, אני חושב שהציבור צריך להבין שכל דבר שאתה עושה, יכול לתרום לו. אז לכן אני אומר לציבור, הנושא שאני קבעתי את התמחיר של ה$3, של ה$4, זה לא תמחיר דווקא למדינת ישראל, יכול להיות שאני אעשה שינוי, ואולי אני אתן אותו במדינת ישראל בכלל בחינם, ולכל העולם. לא, זה כבר עניין אחר, לא, אני רציתי להבין את הרעיון. נכנסנו איזושהי נישה, אז אני אומר שיכול להיות. שאפשר, אבל בוא נתקדם, בוא נדבר על העמותה. עכשיו, עניין כספים. כשאנחנו באים לכספים, איך עוזרים? כאמור, בתנועת כמוך, אי אפשר לעזור כספית. אני לא מוכן, סגרתי את הדלת. הבנתי. אפילו היה לי מישהו, נדבן, אמר, אני נותן לך צ'ק 250 אלף יורו, אמרתי לו, לך לעמותת גיפוריו. מה זה עמותת גיפוריו? בבקשה. עמותת גיפוריו, התחלתי אותה בתור רשת חברתית, בתוך הפייסבוק. לקחתי מתחם מתוך הפייסבוק, ויצרתי רשת חברתית שלי שקוראים לה Give for You, בדיוק לפי השם, Give for You, לתת לך. ובה הכנסתי את כל האפשרויות בכל, לפי מדינות, בכל מדינה יש M ומתחת הילדים. מה זה, מה זה ה-M? Sitemap of Israel. ואחר כך יש עזרה לחיות, עזרה לסביבה, איכות הסביבה, ועזרה לאנשים, אוקיי? עכשיו אנשים היו באים, נכנסים פנימה, רושמים את השם, אני צריך את זה, אני צריך את זה, וכולי, ואז ביניהם, מין קבוצות פורומים כאלה. יום אחד אני מקבל מסר, מה לעשות שאני גם מתקשר? אני מקבל מסר, תהפוך את Give for You לעמותה. לעמותה שבה אתה תייצר אפליקציה גם לטלפון חכם וגם לטלפון טיפש. כלומר, מה זה טלפון טיפש? אותו אחד שיושב בטנזניה ויש לו רק אינטרנט. אין לו פלאפון אפילו. אז הוא דף וויב. לא, יש דף וויב, והוא משני המקומות נכנסים לאפליקציה. בדיוק אותו הדבר. שם אפשר, יש מאגר אחד שהוא פתוח לציבור של הנזקקים, והמאגר שלא פתוח לציבור, שוב, כדי לתת להם את המתן בסדר, זה של התורמים. וגם הם לא רוצים שיבלבלו להם במוח. אז בוא נשאל שאלה. כן. מי שרוצה לתרום לעמותה? לא דרכי. איך זה עובד? לא יכול. אצלי, עמותות יכולות לקבל מתנדבים בתנועת כמוך. לא בכמוך. כספים, אני בכוונה אמרתי את זה. כספים עמותה לא יכולה לקבל ב-Give for You. Give for You זה פרויקטלי. אם יש בעמותה למלחמה בסרטן, עם מישהו שזקוק לתרופות, שהוא יבוא אליי. העמותה לא תקבל ממני אגורה, כי היא לוקחת 75 שקל לכיסה, להוצאות תפעוליות. לא הצלחתי להבין, רגע, בוא ת... תראה. בלבלת אותי, רגע, שתן לי. כרטיס נזקק זה פרויקטלי לבן אדם. אז בוא תס... כן. אתה מדבר... למה לא? רגע, דקה, מה זה הכרטיס? רגע, ידידי. אני אומר, יש כרטיס? כדי לקבל או כסף, בבקשה. או מתנדבים, או חפצים, או אוכל, אתה צריך לפתוח כרטיס נזקק בתוך עמותת Give for You באפליקציה. אוקיי. בסדר? ומי שאין לו, אני אשאל את השאלה. יש אנשים... שאין להם. אין להם. אז הם הולכים לחבר, והחבר פותח עבורם. הוא יכול? כן, כל אחד יכול לפתוח. אוקיי. והוא מסביר, אני פתחתי עבור דוד אברמוב, אין לו אינטרנט, והוא קשיש. איך אתה בודק עכשיו? יש לי משטרת סייבר, קודם כל. מה שלאף אחד אין. בוא תספר לנו, מה זה? אני אסביר. יש לי האקרים חיוביים, אוקיי? שהם עוזרים לי בהתנדבות למצוא אנשים שמנסים לעשות עוקץ. אף אחד... בעולם, שום ארגון בעולם, לא הגן על התורמים. כל אחד שביקש כסף, היה מראה את זה לתורמים, לא בודק אם הוא שקרן, אם הוא עוקץ או לא עוקץ. אני היחידי בעולם שיש לו, תקשורת עם האינטרפול, ואני לא מדינה. היחידי בעולם. למה? כי שתי האקרים חיובים שלי, עברו התעללות מינית בילדותם,
והם כל חודש נותנים לי שני פדופילים עם IP שלהם. הם סורקים, בסדר? מעביר לאינטרפול. אני מנתח מערכות, מבקר מערכות מידע ממוחשבות, מוסמך. אני כל יום, כל יומיים, תופס עוקצים שמנסים לעקוץ אותי בפייסבוק, מה עושה איתם צ'אט? בזמן שאני עושה איתם צ'אט, אני כבר שולח את הפרטים, את הפרטים של מי שעושה לאינטרפול, והם תופסים אותו, את ה-IP שלו במקום. בניגריה יושבים אנשים בכלא, בגאנה יושבים בכלא, בטח הם מתכננים איך לחסל אותי, הם לא יגיעו לעולם, אני מוגן. עכשיו, מה יש בעמותת Give for You? עמותת Give for You היא למה נזקקים בכל העולם. היא מאפשרת לי, העמותה הזאת, שהפכתי את זה לעמותה, היא מאפשרת לי, לעשות את הייעוד שלי. מה הייעוד שלי? למזער את העוני ולמקסם את השלום. למזער את העוני ברור שאני יכול לעשות על ידי התרומות לכולם, כולל למדינות אויב. איך אתה מעביר את הכרטיס? אני לא הצלחתי להבין. תקשיב. אני פתחתי אצלך כרטיס. אתה פתחת כרטיס, אתה זקוק לניתוח סרטן חס וחלילה בבוסטון. בסדר? $200,000. קודם כל, משטרת הסייבר אומרת לך, תביא לי אישור מקופת חולים מהביטוח שהם לא נתנו לך את הכסף. הבאת. אחר כך הם פונים לבוסטון. פונים לבוסטון, שואלים, משה זוכבר? אין לנו משה זוכבר בתאריך הזה. בסוף, נגיד שיש. יש מישהו אחר. יש, אז הם חוזרים, מאשרים את הכרטיס, ואז מחכים לתורמים. התורמים לבד, אני לא קוראים לתורמים, התורמים נכנסים לבד. מה שאני כן אומר בישראל... אפשר לראות, איך עושים את זה? אז אתה צריך להיכנס ולעשות איך כרטיס. איך אני עושה? רגע, רגע, עשיתי כרטיס. כן. לי, רגע, עשיתי כרטיס. אני צריך, לא יודע... $200,000, נו, עזוב. עזוב, אחרי... $100, מה זה משנה? $100, אני צריך תרומה, כרגע למתנה, סתם דוגמה לילד. אז אני... רגע, פתחתי כרטיס, אתה יודע, הציבור לא מבין טכנולוגיה, רגע, אז אני רוצה להבין, אני רוצה להנגיש לו את מה שאתה אומר, קצת יותר בפשוט. בסיום התוכנית יהיה קישור לאתר, ובתוך האתר יהיה את האפליקציה. אוקיי, אבל אני מסביר, אבל אני רוצה להסביר עכשיו למישהי, שגרה עכשיו בשכונה ג' בבאר שבע. בסדר. שהיא בכלל לא מבינה. היא לא מבינה באינטרנט, אתה פותח לה. לא, אבל אני רוצה לשאול, אני רוצה להסביר לה. כן. להבין היא מבינה. בסדר, אז אתה אומר... אני אומר לה, תקשיב לי, יש בחור נחמד שדואג לכלל הציבור. אני לא, אני לא דואג, העמותה דואגת. ככה העמותה דואגת. ואז לך $100 לקנות... זה נכון. זה לא משנה. זה לא קשור. לקנות מתנה... לילד שאין לו... ליום הולדת שלא חגגו לו אף פעם. זה בסדר, נכון, פעם ראשונה. או לבר מצווה. גם לבר מצווה. ואז אני בא ואומר, רגע, אני רוצה להבין, כן. אתה יודע, יש גיוס המונים, ויש איזשהו דדליין לדברים. אני שואל, כן. אתה יודע, יש הרבה מאוד אנשים שבקשים עזרה, מה לעשות? נכון. אין לי שליטה על התורמים. אין לי שליטה עליהם. אוקיי, אבל אני נגיד שהמסיבה שלי בעוד 4 חודשים. נכון, יכול להיות שיתרמו ויכול להיות שלא. מה לעשות? זה מה שרציתי להגיד. אני לא יכול להבטיח לו. לא, לא, אסור להבטיח, חס וחלילה. אבל כן אתה צריך להסביר לו מה קורה מהמאה דולר. דולר אחד, שזה אחוז אחד, הולך לטיפולי שלי, ל-Give for You, לעמותה, שזה הולך דרך אגב לכיסי, כי אני ספק השירותים, אני, כל ההוצאות הם עליי. אוקיי. דרך אגב, אני הולך לסגור את עמותת Give for You ולפתוח חלץ. אתה יודע מה זה חלץ? לא. חלץ זה חברה לתועלת הציבור. מבחינת, זה אותו דבר כמו עמותה, אבל בירוקרטית פחות ניירת, ומה שזה יגרום גם שאני אהיה בעל המניות. בניגוד להיום, שאני רק ספק שירותים ויכולים לזרוק אותי מהבייבי שאני הקמתי, לא עוד אני בעל המניות. זה חברה בעם? מה זה? לא, זה חברה חלץ, בדיוק חברה לתועלת הציבור, רשומה אצל, במס הכנסה, במע"מ, בכל, מקבלת את ה... אה, באמת? הכל כמו עמותה, סעיף 46 א' לפקודת מס הכנסה, כל הדברים שצריך לעבור. אני גם מקבל... גם שנתיים? עוד שנייה, רגע, כן. אני גם מקבל עשרת, מיד, עשרת, ברגע שיש לי אישור ניהול תקין, זה הרבה אנשים לא יודעים, אני מקבל $10,000 פרסום מגוגל מפרויקט לעמותות וחלץ. טוב. לחודש. כל חודש. טוב, זה פעם ראשונה אנחנו שומעים. אז הנה, אז אני מספר לכל מי שיש לו עמותה או חלץ, תדעו לכם שיש בגוגל, זה לא משהו שלי, גוגל עשה את זה, משהו נפלא, בניגוד לפייפל שלוקח 5% לוקח עמלה, ובעבר הוא לא לקח כזאת עמלה גבוהה, אז התחלתי להגיד מה$100, דולר אחד אליי, $5 לפייפל, וה-94 שנשארו הולכים לפרויקט. עכשיו, מה היה בעבר?
אני גם רוצה להסביר. בעבר בן אדם היה מקבל 100,000 דולר תמיכה לניתוח, הוא היה לוקח 10,000 דולר כדי לשכן את המשפחה שלו במלון. פה הוא לא יכול לעשות. כדי לקבל את ה-10,000 דולר, הוא צריך לפתוח כרטיס נוסף. למלון. למלון בשביל ההורים שלו. כן, הוא יקבל או שכן או שלא. אבל קודם כל, הניתוח סרטן צריך לטפל בזה, נכון? ברור. יפה. עכשיו, זה כל הפטנט, זה מה שאחד הדברים היפים אצלי, וזה הדרך חיים שלי, אני לוקח דברים מורכבים ומפשט אותם. טוב. כך אני עושה גם בביקורת. כשאני כותב דוח ביקורת, השינגים, על מה שנקרא, אחי, העובד הכי זוטר, וגם הדירקטור, כל אחד חושב שכתבתי את הדוח בשבילו. טוב. זה האומנות שלי. אוקיי. בוא תסביר לי עכשיו לסיום. כן. אנחנו בתוכנית ראשונה, אבל ארוכה מהרגיל. הזמן עבר... הכי חשוב לי שהצופים ייהנו, זה מה שמעניין אותי. אז בוא תפנה עכשיו לצופים, יש לך מספר דקות. כן. מה אתה רוצה להגיד להם, לאיפה להיכנס, באיזה דרך. אז קודם כל... תספר להם על התוכנית החדשה שתהיה באיזה יום, שהם יוכלו להיכנס ולראות. קודם כל אני רוצה לשרת את תנועת כמוך. הטלפון שלי זה 050-636-8622. אני זקוק לסמנכלים. מי שמוכן להיות סמנכל, שזה אומר יושב ראש פורום, מתנדבים בכל התחומים שקיימים בדף הניווט, שאין לי כרגע עבורם, אני מאוד אשמח שיתקשר אליי, אני אתן לו הסבר ברחבה, ואני מאוד אשמח לקבל עזרה. כל סמנכ״ל מקבל ממני כמובן מכתב המלצה, הן בעל פה והן בכתב, על היותו סמנכ״ל. הוא יכול להוסיף בקורות החיים שלו שזה עוזר לו לקבל מקום עבודה, ואני רוצה לגלות לכם סוד, יש לי גם חברת כוח אדם. הסוד הוא כזה, בכל העולם משאבי אנוש בודקים שני דברים לפני כל השאר, לפני התוארים. האם יש אינטליגנציה רגשית? והאם יש תרומה לקהילה. מי שיש לו תרומה לקהילה, המשמעות שכאשר החברה או העסק היא קלה לקשיים, בדרך כלל האדם הזה ימשיך לעבוד ללא משכורת עד שהחברה תעלה על פסים נורמליים, ואז הוא יקבל לא רק את מה שחייבים לו, גם בונוס. לגבי אינטליגנציה רגשית, למה זה חשוב? מי שיש לו אינטליגנציה רגשית גבוהה, הוא בעצם זרק את האגו הצידה, אין יותר מלחמות בין מנהלי מחלקות. יש שיתוף פעולה. גם אני יועץ עסקי מה לעשות, ואני טוען תמיד, חברה שרוצה להצליח צריכה להשקיע בהון האנושי. זה תנועת כמוך, עמותת גיפוריו, תפיצו את אפליקציה לכמה שיותר אנשים נזקקים. תהיו אלה שפותחים כרטיס עבור מישהו שאין לו אינטרנט ולא יודע מה זה. הוא פשוט צריך להגדיר לכם ולתת לכם מסמכים כדי שתוכלו לתת את זה למשטרת הסייבר במידה ותידרשו. לא חייבים לדרוש את זה מכם. אז תעזרו לאנשים, לפעמים אומרים שידע זה כוח, אני אומר לא, ידע זה מוח. ברגע שאתה עוזר לאנשים בהעברת ידע, זה כבר עשית מעשה טוב. תנועת כמוך זקוקה למתנדבים. מה זה מתנדב? אותו אחד שרק ברגע שהוא יצטרף לאחת מהקבוצות, הוא כבר רשום כמתנדב מספרית. בפועל כמה שיותר אנשים שיתראיינו בערוץ הטלוויזיה יהפכו את הסרטון לוויראלי כווירוס חיובי שידביק הרבה מאוד אנשים. בוא תספר להם שאתה גם מזמין אותם להתראיין כן. באופן שאינו משתמע לשתי פנים אצלך. כן, כן, כן. בתוכנית. איפה שאתם רוצים. אתם רוצים להתראיין פה, תתראיינו פה. אתם רוצים להתראיין במקום אחר, בבית קפה, אני אעשה את זה עם מצלמה ביתית. אבל פה אני רוצה להגיד. כן. בתוכנית הבאה אנחנו רוצים שאחד מהמצטרפים שנמצא בכמוך, הוא מוזמן גם לתוכנית נוספת, גם של דוד אברמו, וגם לתוכנית למען עתיד ילדים, שיספר על מעשה טוב שהוא עשה. הלוואי. אנחנו נשמח שאנשים... יספרו על מעשים טובים. ומה זה עשה להם. ומה זה עשה להם. בדיוק. ואיך הם הצליחו לצרף אנשים אחרים. נפלא. לתקן את המצב שאנחנו נמצאים בו. אנחנו חושבים שאנחנו
לא יכולים להיגרר למה שקורה במדינות אחרות, שרכב נתקע או שקורה איזשהו משהו ואנשים לא מסייעים. ראינו גם במקומות אחרים תוכניות מביוימות שמישהו צועק או מישהו עושה, אבל זה לא הכלל. כן. אני חושב שאנחנו עם נבחר, חושבים שאנחנו צריכים להמשיך לעזור גם אם לא מדובר בעזרה כספית. נכון. נתינה ללא תנאי, זה הסיסמה לדעתי. ואנחנו רוצים, שכמו שדוד אמר, שאנשים יבואו וידברו על המעשה הטוב. אם אתם לא תדברו, אתה והוא והאחר, אני לא רוצה לדבר לכם. אנשים פשוט לא ידברו. אנשים יחשבו שאתם לא קיימים. אז... ושוב אני אומר, מתן בסתר ימשיך להיות, אתם לא חייבים להגיד למי אתם עושים את זה, אבל אתם חייבים להגיד שאתם עושים מתן בסתר, באיזה תחום, כדי שתנחילו את זה גם לילדים שלך, שלכם, וגם לאנשים שאתם מכירים, כדי שיקחו ממכם דוגמה. אז אנחנו נעזור לכם. אם אתם לא רוצים להזדהות, אנחנו מוכנים לראיין אתכם אפילו בהצללה. כן. מי שחושש, הוא רוצה שישאר שמו בסתר, זה מצוין. אבל שהציבור ידע שיש אנשים טובים, שעוזרים ללא תנאי, ועוד פעם, גם אני לא ביקשתי פרסום, יכלתי לפרסם שעזרתי, עצרתי באותו דרך, כן. ממש, בלי לחשוב פעמיים, אני חושב שזאת הדרך. אני רוצה להגיד לך משהו, נאה דורש, נאה מקיים. מי אני? מי אני שאני אדרוש מאחרים, ואני לא אספר לכם מה אני עושה, או מה עשיתי? אני לא אומר את השמות, שתי נשים קשישות, מארץ מוצאך, תימן. לא, סתם זה מעניין. צריך להיות בן אדם טוב. לא, נפלא עוד. שנים כשגרתי בעין שריד, הייתי הולך לביתם. פעם בשבוע. שעה ראשונה, הם היו מכינים לי ארוחת בוקר גורמה. הם, לא המטפלת. אחר כך, שעה שנייה, היינו יושבים על המחשב. פייסבוק, ג'ימייל, אוטלוק. אוטלוק כבר לא משתמשים, אבל אצלם היה, אז למה שאני לא אמשיך לתחזק אותם? בשעה שלישית, רמי קוב עם לפתן, עם הוגה. אומרים, שתי אנשים אומרות למשפחה שלהם, אז אתם לא צריכים לבוא לעתים קרובות, אני רואה הכל בפייסבוק. הם נפלו. ולא רק זה, הייתה מישהי, שעשתה צבא. אז היא אמרה לי, תשמע, אני רוצה להכניס אותך לצבא. אמרתי, מה, השתגעת? את לא אמא שלי, אני לא בן משפחה. הצבא קשורה למשפחה. היא אומרת, לא, אבל אתה בא עם הלב הטהור שלך, ואני רוצה משהו. אמרתי, את רוצה משהו? תני לי פה איזשהו נר. וזה היה משהו, אני אשמור. תני לי כפית. ואז אמרתי לה, את יודעת מה, אני אעזור לך, תראי לי את הצבא. קראתי את הצבא, אני אומר לה, תגידי, את התכוונת לזה וזה וזה? אומרת לי, מה פתאום? אמרתי, טוב, תתקשרי לעורך הדין, תגידי שדודו, זה שהוא לא משפטן, אמר שעשית טעות פה, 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 פה. התקשרה, היא אומרת לי, תגידי, הוא עורך דין? אז היא אמרה לה, הוא הרבה יותר מעורך דין, הוא חכם, הוא לא חושב בתוך הקופסה. והכי חשוב הוא בן אדם. מה? והכי חשוב הוא בן אדם. כן, כן, אבל היא אמרה, הוא מתנדף שלי. אז היא אמרה לעורך הדין, אני רוצה להחזיר לך כסף על הטעויות. הבנת? אז רבותיי, יש גם אנשים טובים, יש, חשוב מאוד דרך אגב, גם אני עושה את זה ככה, להודות בטעות. אני בטוח שאני עושה טעויות. אני מבקש, אני ביקשתי ביאקי, דרך אגב, לפני התוכנית, שבתוכניות הבאות שאני אהיה אחראי על התכנים, שהוא יבקר אותי. אני רוצה משוב. כי מכל מלמדה השכלתי, וביקורת היא דבר בונה, וזה כך צריך להסתכל על החיים. טוב, דוד, אנחנו חייבים לסיים. אני רוצה להגיד משהו על יעקב, יאקי. שאני מאוד נהניתי להתראיין, מאוד נהניתי שנתת לי במה במינון הנכון, מאוד נהניתי מכל שאלה שלך, שגם כיוונת אותי לדברים שיהיו חשובים לך, ואני מקווה שלא ניצלתי אותך לשום דבר רע, כי אני באמת, כל כוונתי הייתה פה ליזמות החברתית,
ודבר אחד אני רוצה לספר שתדעו, יש שתי אפליקציות חדשות שהם כבר יצאו לאוויר אבל לא מכירים אותם עדיין. זה פייסבוק חדש, שזה New World, שזה נגד טרוריזם, נגד אלימות, נגד שיימינג. בוא נסביר את זה רגע. בסדר, יהיה לנו המשך. בתוכנית הבאה, אני רק רוצה להגיד מילה לסיכום. בסדר, סליחה. בתוכנית הבאה, שאתה תגיש, ותוכל לראיין את כל מי שאתה רוצה, אני אסכים אפילו להתראיין אצלך בתוכנית. אני אשמח, מאוד נעים לך. אנחנו נעשה את זה בחוכמה. בסדר. אישר בתוכנית אחת יודע להשמיד כן, כל האפשרויות, ההפך, אתה תוכל להדגים להם, תוכל בסדר. להראות להם, יהיה לך את מלוא הבמה. אולי אנחנו נסדר משהו שאני יכול להראות את המסך כן, של המחשב. כן, אבל זה לא יהיה עכשיו. לא, אנחנו, בפעם הבאה. בפעם הבאה ברצון את הטכניקה הזאת גם נעשה. אנחנו נראה, אתה בסדר. תוכל להנגיש, אנחנו נוכל לבדוק את זה. זה הרבה יותר קל. טכנית, כן. איך להראות לציבור, לא כולם נכון. בקיאים בטכניקה הזאת. נכון. טוב. אבל אני מבטיח לך שאני אעשה את זה באופן מופשט. טוב, אנחנו בתוכנית חדשה של יופי, יזמות תודה חברתית. תודה רבה לצופים שהיה לכם את, את הסבלנות להזין לי, ומי שלא היה לו, הוא יכול להזין לשידור שנמצא אוטוטו ביוטיוב או בפייסבוק, ולראות את זה בשעה נוחה לו. כל מי שיעשה לייק פשוט יראה שהוא יכול לשתף את האנשים בלעשות מעשים טובים. אנחנו מסיימים את תוכנית יזמות חברתית, אנחנו נודה פה לדוד אברמוב, אנוכי יעקב בן יששכר, תודה רבה וערב טוב. יש לי גם עוד משהו אחד להגיד, בכוונתי.